ערב טוב לכולם ולכולן, ברוכים הבאים לפסטיבל סולידריות לקולנוע בזכויות אדם, הפסטיבל היחידי בישראל שבאמת מוקדש כולו למען זכויות אדם. אני מברך את חברנו אמיר, פרופסור אמיר הרגיל, על הסרט הנהדר שהוא עשה, רואית לי צבן, ועל הכבוד שהוא נתן לנו להקרין את הסרט הזה בעצם לא רק בהקרנת קרואה בישראל, אולי בהקרנת קרואה עולמית. להמיר, פחות להמיר על הסרט היפה והחשוב הזה, וכמובן ברכות מקרב לב לאל צבן, גיבור הסרט, לכל כוכבי, לכל אנשי הפאנל שעדן תציג אותם. ולפני שאני מעביר את השרביט לעדן צולי מנחת האירוע, אז למי שלא מכיר, עדן צולי, כמו רבים מאיתנו, תמיד חובשת כמה מגבעות. מצד אחד היא אקטיביסטית מהמעלה הראשונה, אפשר להגיד מנהיגה, ומצד שני גם קולנוענית, מחנכת לקולנוע וכו'. אז תודה עדן, ושיהיה ערב טוב ונעים לכולם. כמובן, כולם מוזמנים להיכנס לתוכניה ולהצטרף לאירועים ולסרטים אחרים רבים נוספים שאנחנו מקדימים. תודה רבה רבה, דני. אז כמובן, פסטיבל סולידריות, פסטיבל זכויות אדם, פסטיבל היחיד בארץ שעוסק בנושאים האלה, והוא פסטיבל חשוב. אני התחברתי לדני משנה שעברה, וזה מרגש גם השנה. אז תודה רבה. ברוכות וברוכים הבאים לזום. כל מי שלא הצליח לראות את הסרט, שלא ידאג, הסרט יעלה מחר לאתר הפסטיבל, ואתם תוכלו לראות אותו גם אם לא... ונהל איתנו את השיחה עכשיו ולראות את הסרט גם מחר. ברוכים הבאים לזום על הסרט של אמיר הרגיל, סליחה, אני קצת מתרגשת, ועוד רגע יירגע. בוא. אפשר לעשות מיוט לכולם, בבקשה, שון? הסרט המרתק והחשוב של אמיר הרגיל, לאקטיביסט הנצחי יאיר צבן. אני רוצה להגיד שזאת חוויה מאוד עזויה בשבילי, ושאני מקווה שאנחנו לא נתרגל אליה לקיים פסטיבלים בזום. אבל אנחנו, כמו בכל דבר אחר, גם ננצח גם פה, גם בזה. אז קודם כל אני מקווה שנהניתם מהסרט, וכמו שדני אמר, אני עדן צולי, אני עסקתי הרבה שנים בחינוך לקולנוע ובעשייה קולנועית במקביל, ובתקופה האחרונה אני יכולה להגיד שאני בעיקר אקטיביסטית פעילה כמה שאפשר יותר במחאה, אם זה בצמתים, אם זה בשיירות, אם זה בקיסריה, אם זה בייחוד המחאות ומה לא. הערב אנחנו נעשה פאנל עכשיו יחד עם חמישה אורחים חשובים. קודם כל אמיר הרגיל, שהוא הבמאי והיוצר של הסרט, יאיר צבן, שהוא הגיבור של הסרט שלנו, אמיר אסקל יהיה פה אחד מהחברים בפאנל שאנחנו נדבר איתם, שקמה שוורטמן ברסלר, וגונן בן זאב, שאני מאוד מתנצלת, אני חייבת להגיד, בן יצחק, סליחה, שאני מאוד מתנצלת, ואני חייבת להגיד את זה פה בפני כולם. גונן בן יצחק, פעיל בקריים מיניסטר, בחלק מהפרסומים שלנו כתוב היה שאתה איש הצוללות, אתה גם בצוללות, אתה ידך בכל, מה שנקרא, ידך בכל, ואני חייבת ההתנצלות הזאת. אז נתחיל איתך, אמיר. איך אתה מרגיש עכשיו כשהסרט יוצא לאוויר העולם? איך אני מרגיש? אני התרגשתי, ההתרגשות הלכה וגברה,
וכבר עכשיו, גם בפאנל היו פה ושם, וגם כבר בוואטסאפים, אני, ובמיילים, אז התחלתי לקבל פידבקים, מאוד, מאוד מפרגנים, אז זה מאוד מרגש, ואני רק רוצה להגיד שההתרגשות, אני כרגע כאן בפאנל מתרגש, אבל יש המון אנשים שהם, סרט זה לא לבד, סרט זה, זה, זה לא ספר, סרט זה, זה, זה עבודה קבוצתית, ויש כמה שאני חייב להזכיר אותם, אז קודם כל רחל נחושתי בלרה, שהמפיקה בפועל והתחקירנית, שליוותה אותי ממש מההתחלה, והאורחים, תמיר שפירה ומיכל רנון, והמוזיקה של ארז יולביץ' והצלם, יורה מילו, ויש רבים רבים אחרים, ואני ברור לי שהיום כולם בהתרגשות לא פחות ממני, ואני רוצה להודות להם. כמובן, בואו נדבר, לפני שנתחיל את הדיון עם, עם האקטיביסטים שלנו, החדשים והוותיקים, אני רציתי לשאול אותך שתי שאלות על הסרט. עשית שתי בחירות קולנועיות מעניינות בסרט, אחת מהן זה להכניס את הדור הצעיר לסרט. למה בחרת להכניס אותם? אוקיי, כשהגעתי, כשהתחלתי להתמודד עם הסרט, ועשיתי את התחקיר המעמיק על יאיר, שבאמת הסיפור שלו מדהים, ומגוון הדברים שהוא עסק בהם הוא אינסופי כמעט, ובאמת עם המון חוכמה, אבל גם עם המון נחישות בתחומים שונים, אז עמדו בפניי בעצם שלוש אפשרויות לגשת לעשות את הסרט. אחד, זה היה סרט אוטוביוגרפי, והחיים שלו מלאים, וזה היה יכול להיות סיפור אוטוביוגרפי מרתק. הכיוון השני שחשבתי עליו, מכיוון שהוא כל הזמן היה בשמאל, במפלגות שונות ובקבוצות שונות, אז חשבתי שהוא האדם שיעשה את החשבון נפש של השמאל. כי השמאל אפשר להגיד בנסיגה, והנה בן אדם אינטליגנטי, חריף, יכול לעשות את החשבון נפש. והכיוון השלישי שבו בחרתי, אמרתי אני רוצה לעשות סרט שהוא בעצם יהיה השראה לצעירים, לקחת את המוטו, את התפיסה, את האנרגיה של יאיר, ולנסות להשפיע על צעירים, לתת להם רוח גבית. למה? לעניין הזה שלא לקבל את המצב כמובן מאליו. צריכים להתייחס אליו כדבר נתון שניתן לשנות אותו, וצריכים להתאמץ ולשנות אותו. ולכן, כדי, וקבעתי לעצמי קהל יעד של אנשים צעירים, כדי שזה יגיע לאנשים צעירים, לקחתי שתי נשים, נשים צעירות, אקטיביסטיות בתחילת הדרך, שילוו אותו למסע, יאתגרו אותו, ישאלו אותו וילמדו ממנו, גם על ההצלחות וגם על, על הכישלונות. זה מצד אחד. ומצד שני, הכנסתי כאן גם כמובן מוזיקה של ארז יולביץ' וכולי, שהיא צריכה קצת לערבב את הדברים האלה ולתת לזה את האווירה הנכונה. וככלל אני מאמין שהיום, היום בימינו, להעביר מסר מורכב זה סרט דוקומנטרי. כלומר, אפשר ספר וזה הרבה יותר מעמיק, אפשר גם מאמר אקדמי וזה גם הרבה יותר מעמיק, אבל סרט דוקומנטרי מגיע להרבה אנשים, אין לו את העומק של שתי האופציות האחרות, אבל הוא מגיע להרבה אנשים, והוא יכול לעשות עבודה, הוא יכול להשפיע, הוא יכול לפתוח את הראש, להביא אנשים לחשוב על דברים שלפני זה אולי הם לא ראו, לא חשבו, בקיצור, לאתגר אותם. ועוד שאלה שככה תהיתי, למה החלטת להכניס לסרט פואטרי סלאם? אוקיי. אחרי המסע שעשיתי עם שלושתם, שתי הנשים הצעירות ויאיר, שעשינו את כל המסע הזה, הבנתי שאם, כיוון שקהל היעד הוא אנשים צעירים, זה לא ילך סרט, מתוכנן היה מראש, שזה יהיה באזור השעה, זה 58 דקות, בכל אופן, זה לא ילך שאנשים צעירים, מבחינתם זה יהיה ארוך מדי לשמוע שיחות רציניות כל כך ארוכות, ולכן חשבתי שאני צריך לטבל את הסרט ולעשות פאוזות בקצב אחר, בסגנון אחר, במשהו אחר, חשבתי על כל מיני אופציות, בסופו של דבר בחרתי בפואטרי סלאם, פואטרי סלאם זה, מי שלא יודע, זה שירה מדוברת, זה דבר שהוא חדש יחסית,
הוא יבוא מארצות הברית, מהשחורים, אבל בכל אופן הוא דבר חדש. אנשים נפגשים בפאבים, בכל מיני מקומות, מקריאים שירה, אפשר להגיד מתיחים שירה. באמת מבריקים וחדים. אני שמעתי מעל 400 יצירות שונות, ובחרתי את אלה שלדעתי, קטעים מתוכם, לא את הכל, קטעים מתוכם שלדעתי נוגעים, השירים נוגעים בנושאים שהסרט עסק בהם, וזה נותן איזושהי פתאום איזו זווית אחרת בקצב אחר, וחשבתי שזה יהיה נכון קצת לרענן, ובמיוחד לקהל היעד. וגם קראתי לסרט פואטרי צבן, כי מי שמכיר את המושג פואטרי סלאם, מראש זה קהל היעד שאני מדבר אליו, ולכן המשחק הזה של פואטרי צבן, חשבתי אם השם היה רק סיפורו של יאיר צבן, הרבה אנשים זה היה מראש קצת מרתיע אותם, איזה סיפור ארכאי, ואני אומר לא, לא, זה סיפור עכשווי, זה סיפור הלא להניח למציאות להיות כפי שהיא. של כאן ועכשיו, לגמרי. לגמרי. תודה רבה, אמיר. אני רוצה לעבור לאמיר השני, אמיר השכל. אם תפתח את המיקרופון שלך. אז קודם כל, אני מקווה שנהנית מהסרט. ורציתי לשאול אותך ככה, אחרי הצפייה בסרט, וזו שאלה שאני אשאל את שלושת האקטיביסטים שלנו פה בפאנל, איך אתה חושב שאפשר לרתום עוד אנשים למחאה שלנו? טוב, אני קודם כל רוצה להצדיע ליאיר צבן על פועלו לאורך השנים. והערכה לבמאי, ששמענו זה עכשיו, על זה שהוא הצליח לדחוס בשעה פעילות כל כך רבת שנים. את שואלת אותי את שאלת מיליון הדולר, איך רותמים עוד אנשים? זו שאלה שאני עוסק בה למעלה מארבע שנים. ואני הייתי רוצה לחלק את ההתייחסות שלי לשני חלקים. חלק אחד זה גורמים שיש לך שליטה עליהם. וחלק השני זה גורמים שאין לך שליטה. אז נתחיל רגע בגורמים שיש לך עליהם שליטה. הערך הראשון במעלה שמוביל אותי לאורך השנים, זה ערך הדוגמה האישית. אני מעולם לא דרשתי מאחרים מה שלא דרשתי מעצמי. וככה עשיתי במשך למעלה מארבע שנים. אני מניח שמי שצופה בנו מכיר שב-26 ביוני, שבועיים אחרי שעליתי לבלפור, אני נעצרתי. ונעצרתי יחד עם עוד שני פעילים, והמעצר שלנו עורר הרבה מאוד אנשים שעד אז ישבו בבית. וכששאלתי את עצמי, למה, מה קרה? והאמת היא שאני רק אז שאלתי את עצמי את השאלה הזאת. אז אני חושב, הרבה מאוד אנשים עקבו אחרי הפעילות שלי, שברובה הייתה פעילות שלי לבד, בצמתים ובכיכרות, פעילות שהתמדתי בה לאורך, אוי סליחה רגע, שהתמדתי בה לאורך שלוש שנים ושמונה חודשים עד שעליתי לבלפור, בלי קשר למזג האוויר, בקיץ החם ובחורף עם הרוחות והגשמים. אני השתדלתי לעשות את הפעילות שלי באופן מכובד, כמו שאמרתי, התעקשתי להתמיד, דיברתי על גורמי טבע, אבל במהלך התקופה הזאת היו לנו גם מערכות בחירות, ואחרי חלקם היו אכזבות. בסוף מחאה, במחאה יש עליות ויש מורדות. ואני צלחתי את הדברים האלה, ואני חושב שבאיזשהו מקום זה גרר את האנשים להעריך את מה שאני עשיתי. ופעם אחת שנעצרנו, והייתה תחושה של עוול נוראי שנגרם לנו, אני חושב שזה הביא ללא מעט אנשים להחליט, זהו, אני מפסיק לשבת בבית ואני יוצא. אז כמו שאמרתי, הדבר הראשון, אני חושב שזאת היא דוגמה אישית, וצריך להמשיך עם זה. הדבר השני, זה אני חושב, התמדה, נחישות ועקשנות.
ואמונה בצדקת הדרך. על אף, כמו שאמרתי, שבמהלך המחאה עצמה יש עליות ויש ירידות, ואני גם מכיר אנשים שנטשו את המחאה בשלב מסוים, לא מדבר על עכשיו, מאז ההתעוררות ביוני 2020, אבל במעלה הדרך אני פעלתי במסגרת של מחאת היחידים, ויש לא מעט אנשים שנטשו את המחאה. הדבר השלישי שאני חושב שהוא נקודת מפתח כדי לגייס עוד ועוד אנשים וכדי שהמשחאה הזאת בסוף תנסה פירות, אני חושב שזה שיתוף פעולה בין הקבוצות השונות. אני חושב שההפגנה במוצא שבת האחרון בבלפור היא דוגמה טובה, כי אני מאמין שכשהמחאה היא מחאה המונית, בעלת היקף גדול, היא גורמת גם לספקנים שבינינו, שתמיד שואלים אותם, אוקיי, אז האם זה יעזור, זה לצאת מהבית. כלומר, כשיוצאים הרבה אנשים, לכל אלה שהם ספקנים, הרבה יותר קל להצטרף. עד פה הגורמים שיש לנו עליהם שליטה. אבל כמו שאמרתי, יש גם גורמים שאין לנו עליהם שליטה, ואלו הם ניצול של טעויות יריב. אז אם הזכרתי בדבריי המעצר שלנו, פה היה טעות של המשטרה, כי היא העריכה שכל מי שנעצר באותו יום, ואנחנו נעצרנו כמה אנשים, יהיו אנשים שיחתמו על ההגבלות שהמשטרה הטילה עלינו, המשטרה ביקשה להטיל עלינו הרחקה של 15 יום מירושלים בערבות עצמית, ושלושה אנשים לא הסכימו, וזה הוביל לזה שנשלחנו לכלא האתרים, עם כל מה שהתלווה לכך. אז זאת היא דוגמה אחת, אבל במעלה הדרך היו עוד טעויות של הצד השני. הם באיזשהו מקום יצרו גלים שסחפו עוד ועוד אנשים למחאה. עד כאן. תודה רבה. הסבר מעניין וחשוב. יאיר, צבן, תפתח את המיקרופון. ערב טוב. היי, ערב טוב. אז איך אתה מרגיש אחרי המסע הארוך שעברת יחד עם אמיר, עם הסרט? איך אתה מרגיש כשהסרט נמצא עכשיו באוויר העולם? מה הרגשה? חוויה מרגשת. ללא ספק, גם הסרט עצמו, ולא פחות מכך גם התגובות עליו. יש לי הערכה רבה לאמיר, לעבודה שלו, ואני חושב שהוא הצליח לרקוח כאן פורמט מאוד ייחודי, שכמוכם גם אני לא הייתי מורגל לראות כמוהו. מה שחשוב לי להדגיש בפתח הדברים זה שלאורך כל הדרך, בכל המאבקים שהייתי מעורב בהם, לעולם לא פעלתי לבדי. תמיד היו לי שותפים. והראייה הזאת שאתה לא לבד, שאתה פועל יחד עם אחרים, עם כל מה שמשתמע מכך, היא תפיסת יסוד של החיים הציבוריים, החברתיים, הפוליטיים, שהייתי מעורב בהם. אי אפשר לקדם מאבקים בלי שותפים לדרך, והשותפות הזאת היא גם מחייבת. אני רוצה לומר משהו על הרלוונטיות למחאה החברתית העכשווית, שאני עוקב אחריה בהשתאות רבה, בהערכה עצומה לאלה שמובילים אותה, בתקווה שהם יצליחו להרחיב כתף ולהוסיף כוח מציבורים נוספים. אני צופה באהדה עצומה במפגינים בבלפור ובקיסריה
ובצמתים ועל הגשרים, ובהתגייסות של אלפים אפילו בתקופה הזאת של הקורונה. אני מאמין שיש אפשרות ריאלית שמתוך שלל ההפגנות הללו יצמח כוח אופוזיציוני חדש שילקד כוחות לשינוי המצב הפוליטי-חברתי שבו אנחנו נתונים בתקופה האחרונה. אבל יאיר, אני עוצרת אותך שנייה, כי אתה כבר רץ קדימה, אבל אני עוד לא שאלתי אותך איך אתה בתור אקטיביסט נצחי, כן, הצלחת לגייס תמיד סביבך אנשים. יש לך איזה טיפ מהעבר שלך? הטיפ שאני יכול לתת הוא זה שאתה רואה במאבק דרך חיים, שנקודת המוצא שלך שאתה לא מוכן להשלים עם המצב הנתון, עם המשטר הנתון, עם המדיניות הנתונה, ואתה תמיד רואה מקום שבו צריך לתקן ולשפר. זאת נקודת המוצא. כאשר זאת היא נקודת המוצא, ממילא מובן שהמניע המוסרי הוא המניע הראשי לפעולה, לא המניע הפוליטי, המפלגתי, שיכול להיות חשוב כשלעצמו, אלא אתה לא יכול להתמין לאורך כל הדרך כאשר המניע איננו מניע מוסרי עמוק שמחייב אותך לעשות את הדברים ולא לחבק ידיים. תודה רבה. שקמה, אני רוצה לשאול אותך שאלה שהיא לא מאוד שונה מהשאלה ששאלתי את אמיר, אמיר אסכל. איך את חושבת שאנחנו יכולים לעשות, להגדיל את המחאה? מה הדרך הבאה? מה הדבר שאת חושבת שיכול להגדיל את המחאה? קודם כל אני מצטרפת לברכות של אמיר אסכל, גם לאמיר, גם יאיר, וגם האמת היא לכל האחרים שנמצאים פה, עדן, את בכלל הזה, וגונן כמובן, ויש עוד הרבה אנשים שלא נמצאים שהם אקטיביסטים. באמת שאני חושבת שאני אקטיביסטית, אני בשום צורה לא רואה את עצמי אקטיביסטית. שוב, אני לא גאה בזה. לא שומעים אותי? שומעים, עכשיו שומעים. אני אומרת שאני לא באופי שלי, אני לא... אז אמרתי שיש עוד הרבה אנשים שצריך להודות להם, גם על מה שרואים עכשיו ברחובות, וגם לאורך כל השנים, האנשים האקטיביסטים באמת, שהפעילות החברתית מגדירה את מי שהם והיא בנפשם, הרבה אנשים שלא נמצאים גם בפורום הזה, שנמצאים ברחובות, וגם עדן את בתוך הסיפור הזה. אני חושבת, אני יכולה דווקא לענות על זה מהסיפור של, אולי להגיד מה הוציא אותי, כי אני חושבת שגם אני כבר לא קהל היעד של המחאה, במובן הזה שאני כבר בתוך המחאה, אבל להבדיל מהרבה אחרים, אני לא הייתי בשום מחאה עד לפני 9 או 8 חודשים. אני חושבת שלזה יש כמה היבטים. הראשון זה קודם כל, אוקיי, אני חושבת שלהרבה אנשים אכפת ממה שקורה, אני יודעת שאני ידעתי לאורך השנים שקיימת מחאה, אז אני חושבת שהנוכחות שאני יצאתי לרחוב, הרבה מזה בגלל שידעתי שיש מה לעשות ושיש שם כבר אנשים. אז החשיבות של כל האנשים שהחזיקו את הגחלת והבעירו את האש לפנינו, ובמובן מסוים זה התפקיד שלנו היום במחאה, להיות אולי כבר גחלת יותר גדולה ויותר אש, אבל ההתמדה במובן הזה היא לא רק, לא רק כדי לשמר את הגחלת, אלא באמת להוות את את המודל הזה, לתת לאותו בן אדם שהוא כמוני, שיושב בבית ומרגיש שהדברים, אוקיי,
נחצו הגבולות ועכשיו הוא חייב לצאת, או היא חייבת לצאת. עצם הידיעה שיש מה לעשות ויש מי שעושה כבר, היא גורמת לי, לפחות אפשרה לצאת מהבית, ולא להישאר מכונסת עם, עם הקושי הזה בעצמי. אז אני חושבת שבמובן הזה התמדה זה עדיין המקום שלה, אז עכשיו זה בהיקפים הרבה הרבה יותר גדולים, אבל קשה מאוד לצפות את הבאות, אבל ברור שהפריסה הרחבה, הידיעה שיש לכל אחד קרוב לבית לאן ללכת, אני מאמינה שביום שיחצה הקו האדום לכל אחד נוסף, יהיה לו מה לעשות וזה יגדיל את המחאה. והדבר השני, אני חושבת שמאוד משמעותי, זה הנושא של סימון קווים אדומים מראש. אם אני מסתכלת מה הוציא אותי מהבית, אז אני, כשאנחנו ישבנו ודיברנו במשפחה שלנו, האם הצעד הבא יהיה שיסגרו בתי המשפט, כן או לא, ומין חצי בצחוק, חצי ברצינות, אמרנו שאין מצב, ועשינו את השיחה הזאת לפני שנסגר בית המשפט, ובאותו לילה סגרו את בתי המשפט, אז בבת אחת, הזיהוי הזה של הקו האדום, לא בדיעבד, לא להגיד, אוקיי, קרה כאן דבר נורא, אלא הולך לקרות דבר נורא, וההתנגשות הזאת, והיה הרבה דיון סביב זה, והיה הרבה שיח, זה, אני חושבת, מייצר את התחושה הזאת שחייבים לעשות משהו, גם נגיד המעצר של אמיר עשה, אני חושבת, בעצם את אותו אפקט, כי היה הרבה שיח סביב זה, הנושא היה בתודעה, אנשים ידעו שיש דעות לכאן ולכאן, ההתנגשות הייתה קרובה, ובום, הייתה את ההתנגשות, והיא גם מונפה בצורה נכונה וכו', וזה הוציא את הבום הבא. וככה הם מסתכלים גם על ה... וכנה לגבי הסגרים. היה המון שיח של כן או לא, והיה דיון בכל, בכל השכבות של האוכלוסייה, בכל המקומות שאפשר לדון בהם, בין בשיחות בין אנשים ובין בתקשורת. האם זה בסדר סגר, זה לא בסדר, הכנסת געשה סביב העניין הזה, ואז כשזה, כשהיא נסגרה, הקו האדום הזה היה כבר סומן מראש, ואנשים הרגישו אותו נחצה, ראו אותו נחצה, לא בדיעבד, אלא תוך כדי, וזה מה, מה שהוציא את הנגלה הבאה. אז אני חושבת ש... הגדיל ממש אדומים... את המחאה, הסגר למעשה. אבל זה מגדיל, שוב, כשמסתכלים... כשמדברים על גידול אקספוננציאלית, אז המעבר בין 1 ו... בין 1 ל-10 וב-10 ל-100 זה אותו סדר גודל, זה שינוי של סדר גודל. אז זה מרגיש הרבה יותר 1000 ביחס ל-100 או 100 ביחס ל-10 או 10, מאשר 10 ביחס ל-1, אבל האפקט הוא כזה, זאת אומרת, ברגע שיש כבר 1000 איש ברחובות, וכשאמיר נעצר, זה היה אחרי שכבר ראינו סדר גודל של 5,000, אולי יותר איש בהפגנות עוד קודם, אז הגידול על 5,000 הוא גידול משמעותי, הגידול על, למרות שאקספוננציאלית רואים את זה גם בקורונה, כן? אותו R, בין 2 לוקח אותך ל-4, אבל בין 20 לוקח אותך אחר כך ל-400. וזה, אני חושבת שזה במובן מסוים, ולכן כששואלים מה קדימה, אז אנחנו לא, אנחנו... שנים אחורה, לימים שיצאו אחרים, המחאה כל הזמן בקו במגמה של גדילה. לא שומעים? לא, עכשיו כן, זה היית קצת צבועה. ככה זה בימים... אני אומרת שאם מסתכלים 4 שנים... כן, כן. כשמסתכלים 4 שנים אחורה, להיום המגמה היא כל הזמן מגמה של גידול, זה שיש גלים זה נכון, וככל שהמעגל הזה של האנשים שהם קבועים ילך ויגדל, זה, אני חושבת, מה שאמור, לאפשר, לא להבטיח, אבל לאפשר את זה שבפעם הבאה שיחצה קו אדום משמעותי, אז כמות האנשים תלך ותגדל, ובגלל זה אנחנו שם. עכשיו גם בתיאוריה של מחאות, סליחה שאני קצת מעריכה, בתיאוריה של מחאות, מה שלימדו אותי כשאני הצטרפתי, אז מדברים על מעגלי מחאה. כאשר יש את המעגל הראשון, שזה האנשים המאוד אקטיביסטיים, שזה בנפשם, אמיר, גונן, אישי, אני לא יודעת שהוא לא פה, יש עוד חבר'ה שהיו באפולה ובנערי השנים וכולי, עדנת. ויש אותנו, האנשים הרבים, המעגל השני, שמצטרפים כשבאמת קלו כל הקיצים. אז כאילו, ככה זה צריך להיות, זאת אומרת, אי אפשר להחזיק. לגמרי. הציבור הרחב, 2 מיליון איש, לא יכולים להיות שבוע אחרי שבוע אחרי שבוע. אבל אם במקום 20 נהיה 200 ואחר כך נהיה 1,000, אז בבום הבא, המעגל השני, הרחב יותר יגדל, ועל זה אנחנו צריכים לבנות. תודה רבה.
גונן, השאלה היא די דומה גם אליך, אבל אולי אז עם מנקודת מבט קצת אחרת. יש אנשים שמחכים להצטרף לזום בצ'אט, אז אולי כדאי להשאיר. אני לא רואה אף אחד שמחכה, ממתין. יש לי פה, היה לי למעלה, עשיתי אדמיטים עכשיו לשניים, שלושה אנשים. בסדר, היה כתוב פשוט בצ'אט. כן, טוב, אוקיי. לא, היה. אז בואו נעשה כולנו מיוט. אז גונן, מה אתה אומר? איך אנחנו עושים את זה יותר גדול? קודם כל, ערב טוב לכולם. אני כמובן לא יכול לפתוח בלי, קודם כל, לברך את יאיר צבן ואת אמיר ארגיל על הסרט שנהניתי מאוד לראות, ואני חושב, אמיר, שמה שתיארת כניסיון ככה לחבר ולעשות סרט שמחבר, אני לפחות הרגשתי את זה, ובאמת מאוד נהניתי לצפות, וגם אני חייב לומר, יאיר, שאני מסתכל ככה על סיפור חייך, שלא הרבה חיבורים, אז פשוט נהניתי, ואני רוצה להגיד תודה, וגם במידה רבה געגוע, יש פה שני אנשים, גם חיים אורון אני רואה פה בזום, וגם יאיר צבן, שמייצגים משהו שלצערי אנחנו כבר מתגעגעים אליו, לנציגי ציבור שהם גם אנשים ראויים, ושפשוט היום אנחנו ניצבים מול מערכת שפשוט מבישה. אז אני חוזר רגע, סליחה עדן, לשאלה שלך. הדברים ששקמה ואמיר אמרו נכונים, אני לא אחזור אליהם, אני מאוד מתחבר לדברים, ומאוד מתחבר לאמירה של אמיר השכל לגבי שיתופי פעולה. לכן גם ההתנצלות מראש, אמרת, רשמו צוללות, גונן צוללות וכולי, היא מבחינתי לא רלוונטית, כי אני מתכוון, אני בקרי המיניסטר, ואני בדגלים השחורים, ואני עם קומי, ואני עם אין מצב, ומבחינתי... יש אנשים שמנחסים אותך קצת יותר עליהם, לא נורא. אני... אמרתי בצחוק לי... אמרתי לחבר בצחוק לפני כמה ימים, שאני רוצה להוציא כרטיס ביקור ולהגיד, היועץ המשפטי של המחאה, אני לא יודע אם מותר לי. אין ספק שזה נכון. אז אני באמת... היה רגע במחאה, תראו, אנחנו כמה שנים הלכנו גם במספרים קטנים, אמיר בוודאי שהיה במחאת היחידים, ועמדו אנשים בודדים בצמתים, וגם אנחנו במחאות כאלה ואחרות, שהיינו מעט אנשים, אחד הדברים המתסכלים בעיניי היו שהדור הצעיר, הנה אותו דור שאמיר ארגיל מכוון אליו בין היתר בסרט, לא הצלחנו להתחבר לדור הזה, ולא הצלחנו בעצם להנגיש את המטרות שלנו, את המחשבות שלנו, לדור הצעיר. זה קרה פתאום. האמת שקשה לי אפילו היום, למרות שראיתי את התהליך, ואנחנו עדיין בתוכו, מאוד קשה לי לבוא ולהסביר מה בדיוק קרה, כלומר, מה אותו דבר. יש היום כל מיני מחשבות, שהקורונה, אולי המצב שנוצר בקרב הצעירים בעקבות הקורונה, הוא חלק מזה, אני יודע כן לסמן איזה נקודה שאני ראיתי בעין, באחת ההפגנות בתל אביב, שהייתה הפגנה שפתאום חבר'ה צעירים הצטרפו, ועשו כמה מהלכים אקטיביסטיים, כולל קצת חסימת צעירים וכולי, ומפה ככה דברים התגלגלו, עד שבעצם הגענו מצב שבהפגנה שאמיר השכל עמד בראשה וגם נעצר בה, באו הרבה מאוד צעירים, ואחרי זה בכלל, אחרי המעצר שלו, והתחושה עד כמה מנסים לדכא פה את המחאה, הוציא הרבה מאוד חבר'ה צעירים החוצה. והחיבור הזה, אני חושב, בין הבן דורי כמעט, הוא דבר בעיניי מאוד מרשים, הוא מרגש אותי כל הזמן, גם עכשיו, אני רואה את החבר'ה הצעירים, שלמעשה תפסו הובלה על המחאה, והם גם מאוד יצירתיים, כלומר, חלק מהעניין, ואני חושב זה... שהוא מתחבר מאוד לסרט, היצירתיות, כלומר, היכולת שלהם, לא אוהבים דברים דוגמטיים, הם אוהבים לעשות דברים חדשים, הנה רק מוצאי שבת האחרונה הם עשו מהלך של איזה מצור ככה סמלי על בלפור, היכולת לשנות, לא להיות דוגמטיים,
לעשות דברים חדשים, הפסל שהוצב בכיכר הדמוקרטיה והוזז על ידי עיריית ירושלים, כל הדברים האלה מחברים את הדור הצעיר ומחברים הרבה מאוד אנשים. אני חייב להגיד, עד היום אני פוגש אנשים... הפסל שהוזז פיזית, אבל מבחינתנו הוא נשאר תודעתית בחלוטין. לגמרי, והוא עוד יחזור, כך או אחרת הוא עוד יחזור. ואני פוגש אנשים במחאה, הטעויות האלה שעושה השלטון, פעם זה משטרה, פעם זה גורמים אחרים, מאוד מאוד משפיעים, ובאמת, גם היום אני מסתובב ומדבר כל הזמן עם אנשים במחאה, ואנשים אומרים לי, אני יצאתי מהבית כשאמיר השכל נעצר. אנשים, זה מאוד השפיע להם, וזה גרם להם לצאת. אני התחלתי להגיע למחאה כששברו למני נפתלי את היד בפתח תקווה. וכמובן, כמובן, אני חושב שהמתווך, אני אומר את זה לא כדי להתחנף, אלא כי באמת אני רואה את התהליך הזה, המתווך הגדול למעבר הבין-דורי הזה שקרה במהלך המחאה, זה הרגע שבו הדגלים השחורים יצאו, ובעצם הפכו את המחאה הזו ממשהו מקומי לאירוע שהוא אירוע ארצי. ראינו גם בסגר האחרון שפתאום המחאה הזו של הגשרים והצמתים, שההתחלה שלה הייתה במחאת היחידים של אמיר, וההמשך שלו במחאת הדגלים השחורים, הפך להיות משהו מאוד מאוד גדול, והיום זה מצחיק אותי, הרי כל הזמן סופרים כמה אנשים באו לבלפור, ואני אומר, מה זה בכלל רלוונטי? הרי כל שבוע, לאורך כל השבוע, יש לנו בצמתים, בגשרים, בערים השונות, וכמובן גם בבלפור. כן, טוב, לפני שאנחנו, תודה רבה גונן, לפני שנמשיך לסבב הבא, אני רוצה להגיד לכם שאתם יכולים לכתוב פה בצד שאלות, ואחרי הסבב שאלות הבא אנחנו נפתח את הדיון לשאלות מהקהל, כמובן שלא נוכל לענות לכולכם, ויהיה פה מי שמנהל אותנו, את כולנו, שיבחר את כמה שאלות מהקהל, ונוכל ותענו עליהם, אוקיי? אמיר, אני חוזרת אליך, אמיר הרגיל, יש פה אמיר ואמיר. כאיש קולנוע, איך אתה חושב שהקולנוע יכול לתרום, לעזור, להשפיע, קולנוע אקטיביסטי? אתה עדיין על מיוט, יקירי. אוקיי, עכשיו. אז קודם כל, אני יוצר סרטים חברתיים, כל הסרטים שלי הם סרטים חברתיים, דוקומנטריים, אבל אני לא מסתפק בכך. אני בעצם מקווה לייצר שינוי באמצעות סרטים. ואם אני מסתכל אחורה, אני יכול להגיד שהגעתי למסקנה, איך הופכים סרט מסרט שאוקרן וראו אותו בטלוויזיה, ואנשים למשמעותי הרבה יותר מבחינת השינוי שהוא מייצר. וזה, שוב פעם, הנושא הזה של שיתוף, שיתוף של הסרט עם ארגונים ועם עמותות. כלומר, השיתוף הזה הופך את זה לאפקטיבי לא פי שניים, בעשרות אחוזים, לפעמים אולי אפילו יותר מזה. אני אביא שתי דוגמאות משני סרטים ויכולתי להביא יותר. הסרט שעשיתי בשם התור באבן שדד 2 על משרד הפנים במזרח ירושלים. ערכה אותו מיכל רנון שיושבת כאן איתנו. שיתוף פעולה בסרט הזה עם האגודה לזכויות האזרח, הביא את הסרט להקרנה בבית המשפט העליון כעדות למצב הקשה של במזרח ירושלים, ובין היתר זה, אני מעריך, עזר להצלחת המשפט של האגודה לזכויות האזרח נגד מדינת ישראל, ובאותו סרט, שיתוף פעולה עם הפורום להסכמה אזרחית, הביא את הסרט לעשרות פגישות ודיונים עם סטודנטים ואנשים צעירים, והשיא היה שהם הצליחו להביא את הסרט לדיון בכנסת, שבו ראו את הסרט מתחילתו ועד סופו, כל נציגי כל המשרדים וכל הגופים שמעורבים במצב במזרח ירושלים, וכל אחד נתן את המענה שלו, ובסופו של דבר גם זה הביא לשינויים.
לא שהפך את הקערה על פיה, לא, אנחנו עדיין במצב, אבל לתושבים השינויים האלה היו מאוד משמעותיים ומאוד חשובים. דוגמה שנייה, סרט בשם החיים על פי אווה. שיתוף פעולה עם משרד החינוך הביא לכך שהסרט נכנס לתוכנית הלימודים, והיה כחלק מתוכנית הלימודים באספקט של ייצוג של עוני בישראל. ועל ידי כך, אלפי תלמידים, על ידי אינסוף מורים, ראו את הסרט, עשו דיון על עוני בישראל, דבר שלדעתי חשוב מעין כמוהו, ושיתוף פעולה של אותו סרט עם גוף שנקרא סל תרבות ארצי, הביא אותי לכל קצוות הארץ, להקרנות ולדיונים עם בני הנוער, מחטיבות ביניים ומבתי ספר תיכוניים, שוב פעם, על עוני, על מה אפשר לעשות, על מה צריך לעשות. יכולתי להביא עוד דוגמאות רבות, אבל אני חושב שהסיפור הזה של שיתוף פעולה בין סרט לבין ארגון או עמותה שדוחפים אותו, הוא מייצר את האפקט החשוב הזה. אני, האמת שאני מקווה שגם עם הסרט הזה אני אבצר איזשהו זה, אני עוד לא יודע מה, אבל אני מאוד מקווה שגם לסרט הזה יהיה איזה גוף שיעזור לי לדחוף אותו. אני בטוחה שכן. מקווה. ואני רוצה להגיד עוד משפט לאנשים הצעירים ששומעים אותנו כרגע או בהמשך בפייסבוק, שזה יוקלט, שזה ישודר בהקלטה. אל תרימו ידיים ותיצרו קשר. הרצון שלכם לשינוי והרצון שלי כיוצר זה מאותו כיוון. תיצרו קשר, יחד נשנס מותניים, נעשה דברים שכל אחד מאיתנו לבד לא יכול, אבל זה הסיכוי. בוא ניפגש, אפשר למצוא אותי בפייסבוק, באינסוף, בגוגל, בכל מקום, נקדם חברה טובה יותר. תודה רבה רבה אמיר. שקמה, אני חוזרת אלייך. מה הצעד הבא שלנו? האמת שאני רציתי לשאול אותך קודם שאלה, האם את יכולה לענות על שתי השאלות בחמש דקות, זה יהיה מצוין. קצת להתייחס בתור האישה בפאנל, חוץ ממני, על הכוח הנשי הגדול שנמצא במחאה, וגם מה את חושבת הצעד הבא שלנו צריך להיות? אז הכוח הנשי הגדול במחאה הוא עובדה, זאת אומרת, גם אצלנו בארגון וגם ברחובות וגם בפעילות, אני חושבת ש... שוב, אני לא מגיעה מהעולמות האלה, כמו שאמרתי, אני זה לא חקרתי את התחומים, אני לא... אז מבחינתי זה מובן מאליו, זאת אומרת, אני יצאתי בשביל הילדות שלי, אז אני חושבת ש... שכולם יוצאים ככה, ואני חושבת שאני גם, אולי בתור אישה קצת, יש משהו כזה שהוא יותר קל להסתובב במקום שהוא כזה, שהוא מדבר סולידריות ויש פה יותר גוונים, אבל אני, זה נראה לי הכל שוב, אני בטח יהיו על זה מיליון מחקרים, או יש על זה כבר, מבחינתי זה מובן מאליו, וכל מה שאני עושה בחיים שלי בכלל, ובטח בהקשר הזה, זה ממש מלחמה על הבית בצורה הכי מובהקת שלה, וגם כזו לשם שינוי, אם אני חושבת על אפילו שירות הצבאי שלי, כזו שבאמת יש לי אפשרות לקחת בחלק אמיתי שוויוני ומלא, זאת אומרת לקחת פה איזשהו תפקיד משמעותי, אז פשוט אפשר, אז עושים. אני חושבת שהיינו רואים נשים בכל המאבקים ובכל המלחמות, אם הדלת הייתה פתוחה. לגבי הצעדים הבאים, אז אני חושבת שזה בדיוק מה שמתחבר גם למה שאמרתי קודם. אנחנו עובדים קשה על בעצם בנייה או שימור וחיזוק של תשתית שהיא קיימת, שהיא פורסה בכל מקום, כדי להתכונן, ומייצרים את בקרב ציבור רחב עד כמה שאנחנו יכולים את תחושת ה... גם השייכות וגם האחריות וגם החלק בעצם. אני חושבת שכל אחד אצלנו במחאה, יש לנו המון מובילים שעושים
בעצם הפעילות הן שלהם, הרבה דברים שנכנסים תחת הכותרת דגלים שחורים, ואני מזדהה לגמרי, אני גם לא כל כך משנה לי הכותרת, אבל תחת הכותרת הזו, או תחת הפלטפורמה הזו, זה בעצם הרבה מאוד זה יוזמות מקומיות של אנשים שקמים ועושים, ואנחנו, אני חושבת שבזה הכוח, ההנהגה המקומית, הרצון באמת אז של אנשים, מתוך המקום שבו הם חיים, לייצר את השינוי הזה, אז את התשתית הזו, את התחושת אחריות הזו, את התחושת סולידריות הזו בקרב קבוצה כמה שיותר רחבה של אנשים, אנחנו מנסים לחזק, לטפח, להגדיל, כדי שברגע שיקרה הדבר הבא שידליק את האנשים, ואף אחד מאיתנו לא יודע מה הוא יהיה, אבל יקרו, כי המצב פה הוא כזה שיקרו דברים, כדי שאז באותו יום כל מי שיושב בבית ומרגיש שהוא חייב לעשות, ידע שיש לו מה לעשות, יראה את זה כל הזמן מול העיניים, זה יהיה נוכח, זה יהיה קיים, ועל הדרך אני חושבת שאנחנו גם מאוד משפיעים כבר היום, ונשפיע גם בהליכה לבחירות וכולי, על כל סדר היום, שהוא בסופו של דבר זה שקובע חורץ גורלות, גם בתוצאות של בחירות וכולי. כן, זאת השאלה השלישית שאני לא בטוחה שאנחנו נשאל אותה היום, אבל למרות שאני רואה פה בצ'אט שהיא עולה לדיון, שאלה של הבחירות, אבל נחכה עם זה. גונן, מה אתה חושב שאנחנו צריכים לעשות שעוד לא עשינו? מה הצעד הבא? תוך כדי הפאנל, אני רואה שמישהו כתב בצ'אט ש... הממשלה הכריזה על סגר לילי מעוצר. ניסיתי לא להגיד את זה. אז אני לא, אז אני אגיד את זה משום שזה... לא, כי זה בדיוק מתחבר לשאלה שלך. אנחנו נמצאים בתקופה שבה נוגסים לנו כל הזמן בזכויות. זה בא מכל הכיוונים, אז זה בא פעם אחת ביום שישי בלילה, שחופש האומנות נפגע כי העירייה... בירושלים לא כך אוהבת את פסל גיבור ישראל שהוצב שם, וזה בא דרך זה שאומרים, אסור להפגין מול הבית של ראש הממשלה החלופי, צריך להפגין חצי קילומטר משם, כדי לא להפריע לו חלילה, אפשר להפריע לשכנים חצי קילומטר משם, כי הם לא אנשים חשובים, וכל הזמן פוגעים לנו, ועכשיו, בתקופה כזו, תקופה של קורונה, שיש גם מגפה ואנשים נזרים, אז הרבה יותר קל, לבוא ולפגוע, ואנחנו צריכים כל הזמן לאזן מצד אחד את הרצון שלנו להילחם בתופעות האלה, והחוקים המאוד דרקונים שמציבים לנו, ובאמת אנחנו כל הזמן מגרדים את גבול המחאה האזרחית הלא אלימה, אני מדגיש הלא אלימה, כי ברור שאנחנו, וזה מבחינתי כלל יסוד, רגע, יש פה חתול שרוצה להצטרף לזום, אתה הולך. כלל יסוד שאנחנו עושים מחאה אזרחית, לא אלימה. את כולם גונן, גם חתולים. כן. בקיצור, אנחנו כל הזמן צריכים לאתגר את זה, ואני אומר את זה כי כשאני רואה בסרט את הסיפור של יאיר, שהוא צריך להכניס משפחה של חסידי אומות עולם, בהליך שהוא יכול להיות נחשב כרגע לא חוקי, אבל זה הדבר המוסרי הנכון שצריך לעשות, זו חובה מוסרית שלנו, אז קל, אני אומר קל לי כרגע להתחבר, אני נכנסתי לרשימה מאוד לא מחמיאה בשבוע שעבר של אנשים שמוגדרים נאשמים, כי הוגש נגדי כתב אישום על אחד האירועים שקורים במחאה, שאני מנסה לעצור את הפעילות של המכתזית, של תותח מים, ואנחנו... ואני עושה את זה כי, ואני אומר את זה גם בחקירה שלי, כי יש לי חובה מוסרית קודם כל לדאוג למפגינות ולמפגינים שמגיעים לבלפור, או לכל מקום אחר שלא ייפגעו. ויש גם חוק שאומר, חוק לא תעמוד על דם רעך, אם אני יודע שמישהו אמור להיפגע, אני צריך לעשות כל דבר כדי למנוע את הפגיעה הזו. אז לפעמים אנחנו מוצאים את עצמנו במקומות שאנחנו צריכים לאתגר, לפעמים אפילו את החוק, או לפחות לעשות מעשים שיש בהם מחירים אישיים, ואני חושש שככל שהתהליך שאנחנו חווים ילך ויחמיר, יותר ויותר אנשים יצטרכו לעמוד מול הבחירה הזו של האם לשלם מחיר אישי כן או לא, ולא כולם יכולים, ואני מקבל את זה, אני אומר את זה בכלל לא בביקורתיות, אני לא חושב שכולם יכולים, אבל יש אנשים שאין להם ברירה אלא לנסות לאתגר את זה, ובמקום
בסרט אנחנו רואים את יאיר יוצא להיפגש עם אנשי אש"ף, כשהחוק אומר שאסור, אבל, אבל ההבנה היא, כן, אבל ההבנה היא שלפעמים צריך לעשות מעשים פורצי דרך כדי לשנות מציאות. ואני חושש מאוד שאנחנו נצטרך להיות שם, אם התהליך יימשך כמו שהוא. תודה רבה, גונן. אמיר, אסכל. רק תפתח את המיקרופון. אוקיי. מה אנחנו עושים? מה צריך לעשות? אתה רוצה להתייחס לסגר? לא, אני רוצה אבל להתייחס לשאלה ששאלת את שקמה באשר לכוח הנשי במחאה. אוקיי. זו סוגיה מאוד מעניינת. תראו, מחאת היחידים בסיעה מנתה כ-80 פעילים שהתפרסו על פני כל הארץ, החל מיסוד המעלה בצפון ועד מיתר בדרום, בערך ב-20 מוקדים. ואני שמתי לב, היות ואני הייתי מהראשונים וגייסתי הרבה מאוד פעילים, שמתי לב שיש לנו יותר פעילות מאשר פעילים. ושאלתי את עצמי, איך זה? או למה? ותראו, אני לא איש מתחום מדעי ההתנהגות, אבל א', פתאום שמתי לב שהיו לנו 4 אמהות, והיו לנו נשים בשחור, ויש לנו נשים עושות שלום, אז קודם כל אני מזהה שהנטייה של נשים להיות אקטיביסטיות היא כנראה יותר גדולה מאשר של גברים. תראו, באשר למחאת היחידים, העמידה לבד בצומת או בכיכר היא מאוד לא פשוטה. כי אתה חשוף, דרך אגב, לכל גווני הקשת, והרבה פעמים אתה זוכה לקללות ודברים מהסוג הזה. אני חושב, דרך אגב, שהאגו הגברי מתקשה לעמוד בדברים האלה, מה שנראה לי שאצל נשים זה קצת פחות. אבל זו סוגיה מאוד מעניינת, אני לא יודע להגיד, דרך אגב, סטטיסטית, איך זה בא לידי ביטוי בהפגנות, אבל במחאת היחידים זה מאוד בלט. אז זה באשר לשאלה לגבי התפקיד הנשי במחאה. ובאשר ליום שאחרי, אני ככה לפחות מבין את השאלה, ואני רוצה פה לעשות הפרדה בין אני לבין מה שאני חושב שצריך לקרוא ביום של אחרי. תראו, הדרך להשפיע באופן משמעותי, זה להיכנס לשדה הפוליטי. שם ניתן לעשות שינויים, אני יכול להגיד, כדי שלא, מרגע שנסיים את הזה, לא יהיו ציוצים בטוויטר, שאמיר אסכל יש לו איזה שהם שאיפות פוליטיות, אז לפחות בכל מה שנוגע אליי, אין לי כאלה. אבל אין ספק ששם המקום שניתן להשפיע באופן משמעותי, וזה מביא אותנו לסוגיה, יש בחירות, אין בחירות וכולי. אני מניח שאם אכן תהיינה בחירות בטווח ה3-4 חודשים, אז זה מאוד קשה להקים גופים חדשים, ואז הדרך תהיה כנראה להצטרף לגופים קיימים. ואם הבחירות תהיינה בטווח רחוק יותר, אז יש אפשרות להיערך. אני יודע, דרך אגב, מבין הפעילים, שיש אנשים שבפירוש חושבים על זה. אוקיי, אני רוצה, תודה רבה, אמיר. אני רוצה לחזור ובעצם לסכם את החלק שלנו בדיון, ולחזור ליאיר צבן. איך אתה חושב שאנחנו יכולים למנף את מה שכבר קרה ולהגדיל את המחאה, מניסיון שלך? אני צריך להיזהר במתן עצות, ואני רוצה יותר לכוון את הדברים למוטיבציה העיקרית שצריכה להפעיל את האנשים. והמוטיבציה צריכה להמשיך להיות המוטיבציה המוסרית והרצון לתקן את העולם שבו אנחנו חיים, לתקן את המציאות בארץ הזאת,
ולתקן באופן חלקי תופעות שליליות שאנחנו עדים להן. המוטיבציה הזאת היא המנוע שהפעיל אותי, הפעיל אנשים כמון, ואני חושב שאם אני מפענח נכון את האנשים המיוחדים האלה שאיתם אנחנו מקיימים היום כאן את הדו-שיח הזה, את הרב-שיח הזה, אני מניח שזה גם הדבר שמפעיל אותם. החוסר היכולת להשלים עם מציאות כל כך מעוולת, כל כך עקומה, כל כך מושחתת, כל כך לא בנויה לתועלתם של בני האדם, במקרה שלנו, של אזרחי מדינת ישראל, יהודים וערבים כאחד. זה אתגר לא פשוט. האנשים שנמצאים כאן מתמודדים איתו. אני מאחל להם שיצליחו. הלקח שלי מהניסיון הפוליטי שלי הוא אחד בעיקר, לא לטשטש את העמדות שלך, לא לטשטש את המסר הרעיוני העיקרי שלך, ותמיד מצד שני לקחת בחשבון שאתה חותר להרחבת החזית, להרחבת הכתפיים, לתוספות של אנשים שותפים למאבק, וזה מחייב להתחשב גם בהם. אתה לא יכול לעשות מונופוליזציה של המאבק על השם שלך, או על המפלגה שלך, או על הדעה שלך. אתה חייב, ככל שאתה דואג שהם יבואו לידי ביטוי, לכבד את השותפים הקיימים והפוטנציאליים. ואם אתה רוצה להרחיב את החזית, ואם אתה רוצה לחתור להשגת רוב, ואתה רוצה להשיג שותפויות עם אנשים נוספים, אתה צריך לעשות את זה לא במחיר של טשטוש העמדות שלך, אלא במחיר של מיצוי משותף בין העמדות שלך לעמדות של אותם שותפים פוטנציאליים. אם תשכיל לעשות את זה, יש סיכוי שיווצר הרוב שדרוש לשינוי. תודה רבה. מה שאתה אמרת פה די מחבר אותי ומעביר אותנו באופן די טבעי לחלק מהשאלות שנשאלות פה. יש פה למעשה שתי שאלות עיקריות שחוזרות על עצמן באופנים שונים. הראשונה, ואני פשוט אבקש מכל אחד, אני אבקש מכל אחד מכם להתייחס לזה באיזה דקה, שתיים, בעוד סבב, ונעשה ככה לפי הסדר. מדברת שאלות על איך עושים את השיתוף פעולה יותר גדול, איך גורמים ליותר שיתוף פעולה בין כל המחאות, כדי להעצים ולהגביר את המחאה. זאת שאלה שחוזרה פה בצ'אט באופנים שונים. אמיר, אתה רוצה להגיד? קודם כל זה אתגר רציני, כי כיום בפועל בשטח יש הרבה מאוד קבוצות, וכל קבוצה מן הסתם יש לה את הניואנסים שלה, אבל אני לא מכיר דרך אחרת אלא בהידברות ובמציאת המכנה המשותף הגדול שלכולם יש יכולת להסכים עליו. שקמה? אני חושבת שאני מסכימה כמובן עם מה שאמיר אמר, אני קצת חושבת ש... כי כששמעתי היום איזה הרצאה, זאת אומרת, זה שיש הרבה וריאנטים למחאה ויש הרבה קבוצות, זה יתרון גדול של המחאה, זה היסטורית, כשעושים, לפחות לפי ההרצאה ששמעתי היום,
זה קריטריון שמבטיח שהמחאה תהיה יותר חזקה, או מחאות שהצליחו לאורך ההיסטוריה הן מחאות שזה היה הטיב שלהן, הרבה יותר מאשר מחאות שהיו מאוד מפוקסות על דבר אחד. אני חושבת שבמחאה הספציפית הזו, מחנה המשותף הוא קיים מעצם הגדרתה, הוא לא רק שהוא קיים במובן הזה של האנשים שרוצים שלטון של האזרחים ולמענם נקרא ככה, ומזה נגזר גם ללא שחיתות ונגזרים מזה הרבה דברים. אז אני חושבת שהמחנה המשותף ועמוד השדרה הערכי קיים למחאה הזו, העובדה שהיא מתרכזת חזק ושבלפור הוא סמל שלה גם מסביר שכל הגופים שבשטח מבינים לאן האצבע המכוונת, כך שאני חושבת שבהגדרה השיתוף פעולה הזה כבר קיים. אחר כך על ניואנסים כאלה ואחרים, אם עושים פעילות כזו או אחרת, כאן או שם, כן בצורה כזו או אחרת, זה דיטל, שלפעמים יהיה מישהו שיסכים או לא יסכים, אבל אני חושבת שבהגדרה, מעצם איך שהמחאה הזו קמה, והדגשים שהיא שמה, וכולם מכוונים לעמוד שדרה, באמת, על פי אותו עמוד שדרה ערכי מוסרי, אז השיתוף פעולה הזה בעצם קיים. זה לא אומר שאין מאמורות, אבל זה שהמטרה היא כל כך מוגדרת היטב, והדגשים, או לפחות הדרך מאוד מוגדרת היטב, לדעתי מייצר את זה כבר. זאת אומרת, כולם פועלים בשביל להשיג, לבנות מדינה יותר טובה לכולנו, וזהו, על הדרך אפשר לדבר, הכל בסדר, אבל גם חוסר הסכמות בדברים האלה הם ניואנסים, זה לא דברים ששוברים את המחאה הזו. גודן, אני אנסה לחדד את השאלה לאור סרט שבטח כולנו, כמעט כולנו ראינו על המחאה בסרביה ואיך שמכניסים את כולם לחדר אחד ואומרים להם עד שאתם לא יוצאים מפה עם הסכמה על הכל, משהו בסגנון הזה, אתה חושב שזה משהו שצריך לקרות פה? או שזה משהו ש... או שכמו ששקמה אומרת, דווקא הגיוון הוא יותר טוב. הגיוון הוא מצוין, הגיוון הוא, אני חושב, קודם כל מייצג את החברה הישראלית, שהיא חברה מאוד מגוונת ושיש בה הרבה מאוד צבעים וקולות. אני חושב שמה שהצלחנו לעשות, ואני שמח וגאה שהצלחנו לעשות, זה בעיקר לכבד את הקבוצות השונות. מרגע שהצלחנו לכבד את זה, וזה לא אומר דווקא לקבל, הרבה פעמים שאלו אותי בכל מיני רעיונות וכאלה, למה מישהי עלתה בכנסת שם לסיים המדינה ועמדה עירומה, או ככה חשפה את פלא גופה העליון? למה אנשים רוקדים בבלפור כאילו זה איזשהו פסטיבל? ואני אמרתי, סליחה, אני לא יודע מי אמור למשטר את המחאה הזו. יש אנשים שונים, עם דעות שונות, עם עמדות שונות, כל מה שנמצא בתוך המקום הזה שלא פוגע בזכויות של אחר, אני יכול אולי לא לקבל את זה, או יכול להיות שסוגים מסוימים של מחאה לא יהיו בדיוק לטעמי האישי, אבל אני עדיין מכבד את העובדה שיש גוונים שונים, ואני חושב שכן הצלחנו בעניין הזה לייצר מרחב מחאה, אם אני מדבר רגע על בלפור, יש מרחב מחאה שכשנכנסים ומסתכלים עליו, הוא בעצם בנוי מכל מיני תתי מרחבים. יש מרחב של חבר'ה קצת יותר צעירים וחבר'ה קצת יותר מבוגרים. יש אנשים שרוקדים ויש אנשים שהולכים וקוראים קריאות, ולכולם יש מקום. ויש אנשים שכותבים חוקה, ויש אנשים שעושים מדיטציה. יש אנשים שכותבים חוקה, ויש אנשים שחושבים אחרת, ויש אנשים שיושבים ועושים יוגה על הכביש, ויש כאלה שעומדים וצועקים, והכל בסדר, והכל מקובל, ואנשים מכבדים אחד את השני, ואף אחד לא עסוק בלבוא ולהגיד, למה אתה עושה ככה, אני עושה יותר טוב. ברגע שמצליחים לייצר מרחב של כבוד הדדי, שם המחאה נהיית הרבה יותר חזקה. אני חושב שהצלחנו, זה קרה. אני אפילו לא רוצה להגיד, הצלחנו לעשות את זה, כי אני לא חושב שמישהו יכול לקחת על זה קרדיט, אלא מעצם העובדה שאנשים התחברו עם עמדות שונות ועם גוונים שונים, ומכבדים אחד את השני. טוב, אני תכף אעביר את השאלה למישהו שאני יודעת שיש לו מה להגיד בעניין הזה, אבל השאלה השנייה שדי חוזרת על עצמה פה בשאלות, זה איך, מה,
איך ממדפים, איך עושים את השלב הפוליטי? כאילו, מה הדעות שלכם למהלכים הפוליטיים הבאים? המחאה בתוך מה שקורה, יקרה מן הסתם, ברגע שיכריזו על הבחירות, הרבה דברים השתנו, הרבה גופים התווספו, הרבה אנשים חדשים, אנחנו נגלה אותם. איך ניתן לתרגם את המחאה לעשייה פוליטית? שקמה? אני חושבת שהיא כבר מתורגמת. אנחנו רואים, אני לא חושבת שהיינו הולכים היום או כפסע מפני הליכה לבחירות אם לא הייתה מחאה. אני לא חושבת שהיינו רואים שוב, אפשר לא לאהוב, אני לא אוהבת את מה שכחול לבן עשו, אבל אני לא חושבת שהם היו עומדים ומתנגדים מתוך הממשלה, כמה שיש לי ביקורת על זה, גם מה שהם עשו לא היה קורה אם לא הייתה מחאה. אני בטוחה שזה כבר מתורגם למעשים פוליטיים. כל מה שאנחנו עושים הוא פוליטי, גם אם הוא לא מפלגתי, הוא מאוד מאוד פוליטי, ואני חושבת שזה רק ימשיך. אם אנחנו נצליח לייצר מצב שמערכת הבחירות הבאות מתנהלת, כשעל סדר היום הציבורי נמצא הלב ליבה של המחאה, פלוס המשבר החברתי-כלכלי, אני חושבת שאני אהיה במצב טוב לזה שכל העסק יתורגם גם להצלחה, אפילו אני אדבר על הצלחה פוליטית, לא רק על פוליטיקה. מתוך זה אנחנו פועלים, זה פשוט, מעצם המחאה היא פוליטית, ולכן הכל כבר מתורגם לפוליטיקה. כן, אז אולי לא ניסחתי את השאלה שלי בצורה מספיק מדויקת, כי היא גם נשאלה בצורה כזאת פה בצ'אט, אבל אני חושבת שמה ששואלים, מה שאנשים שכותבו את השאלה הזאת לגבי ההמשך הפוליטי, היא מתייחסת גם לאיזושהי פנים מפלגתיים. אמיר, הסכם? אני רק אגיד רק על הדבר הזה ספציפית. אנחנו יצאנו למחאה שישה חברים, זאת אומרת ארבעה אחים ושני חברים, עם דעות פוליטיות של המפה הפוליטית הסטנדרטית, הקלאסית, שונות לחלוטין. יש במחאה הזאת המון גוונים פוליטיים, מפלגתיים שונים, ולכן התרגום שלה הוא לא מובן מאליו. אני חושבת שבגדול, מה שאנחנו צריכים לשדר, או מה שאנחנו עושים, אני אעשה, זה לדרוש או לנסות להבטיח או לדרוש או להביא לידי ביטוי את הכמיהה שלנו ואת הדרישה שלנו לשלטון שמתנהל בצורה אחרת, של אינטגריטי שונה, וזה שיהיה גורף בכל הקשת הפוליטית, זה בכלל לא סוגיה שהיא מפלגתית. אמיר, נסכל? כן, קודם כל התייחסתי לזה קודם, שאני חושב שהמקום לעשות שינוי זה כמובן בשדה הפוליטי, והעיתוי של הבחירות הוא זה שקבע מה אפשר ומה אפשר. אבל אני חושב שבכל מקרה צריך להגדיר סדרי עדיפויות. כי אם אנחנו הולכים לבחירות בטווח הקרוב, אז לדבר על חוקה זה לא ריאלי. כי לבנות חוקה לישראל זה משהו שייקח הרבה מאוד זמן. אבל יש דברים שחלקם היו קטליזטורים למחאה, שלדעתי אין שום בעיה לסגור אותם בטווח הקצר, וזה הנושא של נאשם בפלילים, האם יכול להיות ראש ממשלה, נכון להיום יכול, של קציבת זמן קצר, קדנציות או שנים למשרת ראש ממשלה, כלומר אלה דברים שבאמת בטווח הקצר אפשר להתחיל לטפל בהם, ומעבר לזה יש כנראה הרבה מאוד עבודה של מצד אחד של שיקום הריסות ומצד שני של פתרון בעיות במערכות שהתנבנו או שהתקלקלו בשנים האחרונות. אני רואה שאתם באופן די אלגנטי התחמקתם מעניין של מפלגות, אף אחד לא הקים מפלגה פה כרגע. גונן, אתה רוצה להוסיף משהו בעניין הזה? יש פעילות מתחת פני השטח. ברור לי. אוקיי,
יש פעילויות מתחת פני השטח, ויש גם, הוקמה גם מפלגה, כלומר, יש עכשיו מוצר מדף. דמוקרטית, כן. דמוקרטית, שהיא קיימת. אני אמרתי, ברמה אישית, אני די שחוק, אני גם באופן אישי חושב שאני לא מתאים למגרש הפוליטי, וזאת הסיבה שאני החלטתי שאני אגיע הרגע ליעד, ואז אני אפנה את השטח לאחרים. אבל זאת אולי, אני לא באה אליך בטענות חלילה, אבל זאת אולי חלק מהבעיה של המחאה הזאת, שכולם אומרים, אני, מה פתאום? אני במחאה, שמישהו יקים מפלגות. יש להם כן כוונה להיכנס. יש. יש עוד שאלות. קצת קשה לי גם להקשיב וגם לקרוא את מה שאתם כותבים פה בצד, אבל הייתה פה שאלה מהנהלת הפסטיבל, דני שאל שאלה שאני חושבתי חשוב להתייחס אליה. כאילו, למה שאנשים מהפריפריה או מהקצוות ממש לפריפריה, ודני שואל לגבי הפלסטינים ולגבי אתיופים ולגבי קשישים שחיים בעוני, למה שהם יצטרפו, או איך הם יכולים בכלל להיות מסוגלים להצטרף למחאה? דני, דייקתי או שאתה רוצה להוסיף? דני לא עונה, אז אוקיי, גונן, תגיד, מה אתה חושב? קודם כל... שאלה קשה. לא, שאלה לא קשה. אני חושב שהשאלה לוקחת נתון, או מתבססת על איזשהו נתון שהוא לא לגמרי נכון. מתבסס, או על הנחה שהיא לא לגמרי נכונה, וזו הנחה שהמחאה הזו היא איזו מחאה של אזור המרכז, ולא קשורה בכלל לפריפריה, כשלמעשה... אנחנו יודעים שהרבה מהאנשים שמשתתפים במחאה, גם כאלה שמגיעים לבלפור, אבל בוודאי ובוודאי כאלה שמשתתפים במחאה של הצמתים והגשרים, באים מכל רחבי הארץ. יום שבת פגשתי אישה עם תינוק קטן על הידיים, ניגשה אליי ודיברה איתי ואמרה לי, אני עכשיו הגעתי מאילת למחאה. באתי במיוחד מאילת למחאה. יש קבוצה של חבר'ה צעירים מקריית שמונה, כולם תלמידים, סטודנטים בתל חי, גדלו בקריית שמונה, הם המייצגים אולי הטובים יותר של פריפריה, והם מתחילת המחאה נמצאים בבלפור ומגיעים ופעילים גם בבלפור וגם הקימו קבוצה של פעילות בצפון. כלומר, לבוא ולחשוב על המחאה כאילו אנחנו איכשהו צריכים לחבר אותה לפריפריה, זו מחאה של פריפריה. זה שאנשים... עברו נניח מקריית שמונה ללמוד עבודה סוציאלית בתל אביב, לא הופך אותם לתל אביבים, הם עדיין חבר'ה מהפריפריה, שלומדים בתל אביב, שנתקלים בבעיות הפריפריה, שחיו וגדלו בפריפריה, והם חלק מאותם צעירים שהם אלה שהם מניעים את המחאה הזו קדימה. ולכן, אני אומר, מהבחינה הזו, המחאה היא של כולם. עכשיו, נכון, ופה אולי צריך לעשות איזושהי הפרדה, כלומר, מי שמסתכל רגע על שאלת אולי השמאל, פה, יש פה שאלה גדולה. אני לא בטוח שזה המקום כרגע להיכנס לשאלה הגדולה הזו של איפה, כלומר, איפה השמאל התנתק באיזשהו מקום מהפריפריה, כלומר, שמסרים, הפכו להיות מסרים שהם פחות מתחברים איכשהו לפריפריה, ושוב, אם יורשה לי רגע לחזור לסרט, או שהפריפריה פחות מתחברת למסרים של השמאל. אבל אני רגע שוב חוזר שנייה לסרט, ואנחנו רואים את אנשי מספנות שיאיר נלחם עבורם, אז יכול להיות שאנחנו צריכים לזכור שהמאבקים החברתיים צריכים כל הזמן להיות מחוברים להוויה הישראלית הכללית, ולא לבחור רק מאבק אחד, ובאמת אנחנו, בפעילות של יאיר, אנחנו רואים מאבקים שהם מאוד מאוד רחבים ונוגעים, באמת בבעיות היסוד של מדינת ישראל, חוק זכויות החולה, זה משהו שכולנו מתחברים אליו ומושפעים ממנו וצריכים להגיד תודה ליאיר על קידום הדבר הזה. המאבק למען העובדים בתדירן, שהוא מאבק עובדים קלאסי,
וגם היום אנחנו מסתכלים על עובדים מוחלשים בכל מיני סקטורים כאלה ואחרים, שאין להם קול. והמחאה, אני חושב, שוב, בגלל העובדה שהיא מאוד מאוד מגוונת, דווקא היא כן מצליחה במידה רבה להגיע לקהלים האלה, כי יש להם מקום לבוא ולהתבטא. כך אני מרגיש לפחות, אני מקווה שאני לא טועה בזה. אני חושבת שאולי לא ניסחתי את השאלה עד הסוף נכון, כי הכוונה לדעתי הייתה שהנושאים או נושאי העל, כן, הפוליטיים, לא נוגעים ביום יום של האזרח או האזרחית בפריפריה, כן? היא לא משפיעה על היום יום של האזרח הקטן. אז אני אגיד על זה עוד מילה, ואני חושב שכן, הסיסמה הזו שהדביקו לנו, רק לא ביבי, לא אמרנו את זה, אבל כן אנחנו אולי מתכוונים לזה, רק לא ביבי, כשפורטים את זה לפרוטות, אנחנו מדברים על רק לא העברת כל נכסי המדינה, כולל המשאבים שלה לידיים של קבוצות כוח מסוימות, כששאר הציבור לא נהנה מזה, יוקר מחיה שהוא בלתי מתקבל על הדעת, הדרה של מגזרים מסוימים מהמשחק הפוליטי, כולל מיעוטים שהולכים ודוחפים אותם מחוץ. בעולם, דווקא אנחנו בתקופה שבה, למשל, המגזר הערבי, חבר'ה צעירים ערבים מאוד רוצים להתחבר להוויה הישראלית, ואנחנו בכוח לא דוחפים אותם החוצה, אלא יורקים להם בפרצוף, ולא מצליחים בעצם לחבק אותם ולהגיד, כן, אנחנו חברה אחת, יש בה דעות שונות, יש בה אולי גם מחלוקות, אבל אתם חלק מזה, אנחנו יורקים. ואני חושב שבנימין נתניהו, הנה אמרנו את השם, הרי עד עכשיו לא אמרנו את השם המפורש, אבל בנימין נתניהו במובן הזה, בדיוק מייצג את כל הדברים הרעים. עכשיו, יכול לטעון מישהו, לא הצלחתם לשווק את זה עד הסוף, אולי, אבל אני חושב שהרבה אנשים כן מבינים שהרבה מבעיות היסוד שנתקלים בהם ביום-יום, המשבר הכלכלי הנוראי, שאנחנו עוד אפילו לא מבינים, לדעתי אפילו לא מבינים אותו, שהולך להתפוצץ לנו בפרצוף, כל זה נובע ממדיניות של, בסופו של דבר, בן אדם אחד, של מערכת כמובן, שיש בה הרבה מאוד חולאים, אבל היא מתבטאת, או הסמל שלה הוא בן אדם אחד שנמצא כרגע בשלטון. כן, אני רגע אשלים את השנייה. האמת שיש פה חלק מהשואלי שאלות שהם פשוט כותבים לי פה מיני מניפסטים בצד, ואני לא באמת יכולה להתמודד איתם, אז אני אתן את רשות הדיבור ממש בקצר קצרה ליניב סגי, יניב סגי, מנכ"ל גבעת חביבה, ביקש להגיד, תנסח את זה בתור שאלה, שזה יהיה סבבה בפאנל. אני אנסח את זה בתור שאלה, אני רק אגיד קודם כל ברכות יאיר, הסרט מחמיא לך, ובתור מי שמבחינתי הוא המנהיג הפוליטי שלי, מאז שאני נער, מחמם את הלב, אז תודה לך אמיר על הבחירה הזאת. אם ננסח כשאלה, אז אני רוצה לחזור אל יאיר, ולא במקרה פתחתי איתו. יש שני דברים שאני חושב שהסרט על יאיר מעלים. אחד, יאיר לא עסק במחאה אקטיביסטית, מדובר בפוליטיקאי, בפוליטיקאי מיזן הטוב ביותר, אבל בפוליטיקאי, שבחר לשנות מציאות דרך המעשה הפוליטי. ואכן הדיון הגדול שיש פה, הוא בהחלט חייב לחזור אל הנקודה, מהי תיאוריית השינוי? תיאוריית השינוי של יאיר הייתה להשפיע מבפנים דרך מפלגה פוליטית. ומהי התיאוריית של שינוי שישראל ב-2021 צריכה לעבור אליה, ממחאה אל מה? כי השאלה עד כמה מחאת יחידים שקיימת לאורך השנים, והמחאה הגדולה יותר של החצי שנה האחרונה, עד כמה באמת שמה, כולל הבחירות הקרובות, יש את הפוטנציאל להביא שינוי, שאלה פתוחה. והשאלה השנייה, ויותר, שאותה יותר חשוב לי להביא מהתחום שאני עוסק בו, זה כל הסיפור של השותפות היהודית הערבית. יאיר מתחיל את הסרט, או סרט מתחיל, בזה שיאיר אומר שזה כיום הדבר החשוב ביותר בישראל. המחאה
לא חדרה אל החברה הערבית. עכשיו, זה לא שהערבים לא חושבים שהיא מוצדקת. ציטטתי פה במה שקראת למניפסט, סקר שהוציא השבוע מרכז משה דיין, שאומר ש-75% מהחברה הערבית תומכים במחאה, הם ממש בעד, אבל 54% מתוכם אומרים שהמחאה פשוט לא מבטאת אותם, ולכן הם גם לא חלק. והשאלה, אם ננסח את זה כשאלה, שמבחינתי התשובה צריכה להיות פורה, אבל אל מנהיגי המחאה שנמצאים פה, מה אתם עושים, או מה אתם חושבים שצריך לעשות אחרת, כדי שהתמונה הזאת תשתנה? אמיר אוסקל. כן, אני דווקא רוצה להתייחס לתשובה של השואל. אני חושב, דרך אגב, שהאיום הכי גדול על מדינת ישראל זה האיום הפנימי. יש פה מנהיג שלאורך כל שנות שלטונו פשוט משסה אותנו אחד בשני. בין אם זה בתוך החברה היהודית, בין אם זה בין יהודים לערבים, ולכן אני חושב שהדבר הראשון, צריך לשלוח אותו הביתה, ולהתחיל לעשות את התיקונים בתוכנו. כמובן, תוך כדי זה, פעילות פוליטית, כמו שאמרתי קודם, שנועדה רגע להגדיר אולי קווים אדומים חדשים, לעשות תיקונים במערכות מזדקנות כבר וכו'. אבל הדבר הראשון, צריך לעשות פה תיקון חברתי. אוקיי, שקמה, גונן, אתם רוצים להתייחס לנושא שיניב וסגי התייחס אליו? אני חושבת שזה מתחבר לאותו קו שניסיתי לשאלה פה מההתחלה. אני באזור שאני גרה פה, בגשרים סמוכים, אני יודעת שגם בוואדי ערה יוצאים חבר'ה מהכפרים, השותפות פה והדו קיום הם חלק מהחיים. אני חושבת שככל שהדברים יחזיקו יותר זמן, ועוד ועוד סקטורים ימצאו את דרכם פנימה וידעו שהדבר קיים וקורה, זה ישתפר. אני לא חושבת שאפשר. אפשר לנסות לחדור בצורה יותר ממוקדת לסקטורים מסוימים. דרך אגב, זה לא רק המגזר הערבי, יש עוד הרבה מגזרים שאנחנו באופן אישי לא עבדנו במיוחד חזק כדי להביא אותם, בעיקר בגלל מגבלות של שעות ביממה וימים בשבוע. אבל אני כן רואה את ההצטרפות פנימה של עוד ועוד מגזרים, מסקרים אפילו של גם הסקר שאתה מציין. זאת אומרת, 54 אמרו שהם לא חושבים שזה מייצג אותו, 54%, אבל זה אומר ש-46% כן חושבים שכן. אז אני מניחה שלפני 5 חודשים היו עושים את אותו סקר, המספרים היו אחרים. כנ"ל רואים בסקרים של המכון הישראלי לדמוקרטיה ש-25% מאנשי המחאה הם אנשים שמזוהים ימין, 25% מזוהי מרכז. הדברים האלה אפשר להתאפס לנרטיבים ואפשר פשוט כאילו להמשיך לעשות ולקוות שהדברים ולפנות, כי המחאה היא באמת נקייה מהאספקטים, זאת אומרת, אנחנו באמת רוצים דמוקרטיה, באמת רוצים שוויון ובאמת רוצים שיהיה פה הגנה על מיעוטים, על כל המיעוטים. וכן, והלוואי והיה את כוח האדם להקדיש לכל סקטור במיוחד, אבל זה כרגע לא, לפחות אצלנו לא קיים. זה קורה... נהיה את כל מי שרוצה לפעול בהקשר של סקטור מסוים, יאללה, קימו נקודה, יש בכל מקום. זה קורה ב... זה קורה. זה קורה ב... יש באמת מגוון של מחאות, ולפחות באיפה שאני נמצאת, ייחוד המחאות, יש את דוברי רוסית, ויש הרבה גוונים שונים בתוך המחאה, אבל אני חושבת שמה שיניב ניסה לכוון אליו, זה איך אולי היינו צריכים להיות בתור מחאה, נדבר יותר על הקושי של החברה, על האלימות, נניח הנושא הבוער של החברה הערבית, של האלימות בחברה הערבית. כן, אני רוצה רגע להעביר את רשות הדיבור ליאיר, כי הוא גם בימים אלה פועל למען שותפות יהודית-ערבית. כן,
אז אני חושב שזה הנושא שעלה, כדאי שהוא יספר שבאללה. על המעשה. ואחרי כן עוד שאלה אחת לדעתי, ואנחנו אלה אם כן יהיה פה משהו מאוד מאוד בוער, ואנחנו נחתור לסיום. תודה לכם. אני רוצה להודות באמת לגונן, לאמיר השכל וליניב סגי על הדברים שלהם. ואני רוצה באמת לייחד את הדברים לנושא הזה שאמיר הרגיל הזכיר עכשיו. אני שייך היום לקבוצה ששאלה את עצמה מה בנסיבות העכשוויות היא נקודה מכרעת שאנחנו יכולים לנסות להטיל את משקלנו על כף המוזניים לגביה, כדי לחולל איזשהו שינוי מהותי בכיוון ההתפתחות של החברה הישראלית. ואנחנו הגענו למסקנה שבמציאות הפוליטית הקיימת, וזה לא שולל אפשרויות של פעולות בכיוון אחרות, השאלה שמציקה לנו במיוחד, היא באמת השאלה שיניב סגי הזכיר, שאלת השותפות היהודית הערבית השוויונית המלאה בחברה הישראלית. תראו את הפאנל שלנו כאן, ומזה צומחת וזועקת השאלה. אנחנו לא הצלחנו להביא לכך שהחלקים הרלוונטיים בציבור הערבי יהיו שותפים לתהליכים שאנחנו מעורבים בהם. ואנחנו פועלים עכשיו במסגרת של יוזמה דמוקרטית חדשה להקמת רשימה יהודית ערבית שוויונית בבחירות הבאות, כאשר המחשבה היא שזאת היא נקודה שבה אולי אפשר לחולל שינוי בטווח הנראה לעין. זה לא פוסל את המאבקים של קבוצות אחרות במה שאני מגדיר כשמאל, מישהו אחר יגדיר כמרכז, אני לא יודע בדיוק מה זה מרכז, אבל לכיווני פעולה אחרים. אני חושב שהתרומה הייחודית שלנו צריכה להיות בנקודה הזאת, שהיא נקודת מפתח לעתיד שלנו באזור הזה, בארץ הזאת, שיהיה הדיאלוג בין הציבור היהודי לחברה הערבית על בסיס שוויוני, אכן ילבש צורה יותר מאורגנת, יותר ממוסדת ויותר ברורה לעין כל. אני חושב שזה מה שעומד על הפרק, אני מקווה שאנחנו נצליח. תודה יאיר. מחזירים אותי פה בצ'אט לנושא הזה של סרביה, ואני מעלה של המחאה בסרביה, ואני מה שנקרא מרימה להנחתה לאבי אופר, שגם הוא כתב לי פה איזה מיני מניפסט בצ'אט, ואני רוצה לחבר את זה לדבר, משהו שאתה, אני יודעת שאתה עובד עליו עכשיו, ותעשה את החיבור, אבל ממש תנסה שזה יהיה בקצרה. זה יהיה מאוד בקצרה. תודה, עדן. אז כן, אני בקבוצה של עדן ואחותה ועוד כמה אנשים טובות שעשו את איחוד המחאות. אז אני עובר למשהו שהוא קצת שונה מהחברה הערבית, למרות שזה נורא חשוב, ואנחנו פעילים גם בזה. נורא התרגשתי לראות את הסרט על יאיר צבן, ונורא התרגשתי. הסרט הזה בעצם נעשה, שימו לב, לפני רעידת האדמה, לפני המבול. ואני רואה אותו ורואה איך באיזושהי עורמה של ההיסטוריה, השתי פעילות האלה פתאום הפכות לאלפי צעירים, ומה שעשינו, עשינו מאמץ לראות, אוקיי, מה מאחד אותם מעבר לרק לא ביבי? ובמסגרת איחוד המחאות ובפעולות שהתחילו מאז יולי, היו המון שיחות עם פעילים, גם צעירים, לגבי, אוקיי, מה החזון שלנו, מה הדרישות שלנו? וניסחנו אפילו מסמך, באמת בצוות שאני בין המובילים שלו, מסמך של הדרישות של המחאה והחזון של המחאה, והפלא ופלא, באמת הפלא ופלא, זה משהו
שיאיר היה חותם עליו בשתי ידיים. זאת אומרת, המחאה הזאת, באופן שלא הייתי בטוח שזה המצב, היא הולכת בדיוק למקום הזה. דרישות המחאה הן לעולם, לאותו עולם שיאיר חלם וחולם עליו, והוריי חלמו עליו, הם היו יחד בפלמח, ואנחנו כולנו חולמים עליו, וכבר חשבנו שכלום לא הולך לקרות, והנה המחאה הזאת, באמת במין נורמת היסטוריה, מחזירה אותנו לזה. וגם להתארגנויות פוליטיות, יש את ההתארגנות הפוליטית היהודית-ערבית, יש את ההתארגנות הפוליטית הדמוקרטית שכתבתי עליה, אבל הן כולן מובילות לאותו כיוון, אני חושב ש... ועכשיו תנסח את זה כשאלה, אבי. מה אתה אומר על זה, יאיר? לא, אתה... יאיר, אתה עדיין על מיוט? רגע, אני אפתח. לא, הוא צריך לפתח עצמו. למה אני לא מצליחה? הנה, הצליח. יופי. אתה בסדר? כן, כן. תודה לאבי עופר על הדברים שלו. אני מאמין שבקרב הדור הצעיר קמים ויקומו כוחות נוספים. זה לא פשוט. אנחנו, אין לנו אינוונטר גבוה מדי בזמן האחרון של הצלחות, אבל אני מקווה שגם גדל דור שלא מוכן לחיות רק מנובתן של הצלחות, אלא מוכן להתמודד עם המורכבות של דרך המאבק, והיא דרך שיש בה לא מעט מאמורות, יש בה הצלחות ויש בה גם כישלונות, וצריך לעמוד גם באלה וגם באלה. לא לקבל סחרחורת ראש מהצלחות, ולא ליפול לייאוש מכישלונות. ואני מקווה שמשהו מהלקחים האלה, הסיפור של המאבקים שלי, יוריש לדור הנוכחי ולדורות הבאים שיתעניינו בכך. תודה. קיצור, אבי, לא נראה לי שיש פה נכונות להיכנס לאיזה חדר אטום כרגע בינתיים, בסגנון סרביה, אבל אולי זה יקרה. בפאנל הבא, אבל המילים של זה שגרמתי להעיר להגיד את הדברים האלה בסוף, מקסים ומדהים. נראה לי שאנחנו קצת, אנחנו כבר פה ביחד שעה ו-33 דקות, שזה מקסים, ואני כל פעם מציצה לראות אם מתחילים לרדת אנשים, הנה עכשיו התחילו לרדת אנשים, זה סימן שזה הזמן לסגור, אז אולי כל אחד משפט סיכום. גונן, שלך. משפט סיכום. טוב, אני אגיד ככה, אני דווקא רוצה לסכם ולומר שראיתי היום את הסרט לראשונה, אני חושב שאני אחזור ואצפה בו עוד כמה פעמים, כדי שהמורשת הזו שיאיר צבן שם ככה לפנינו, תחלחל כמה שיותר, אני באמת, אני חושב שה... גם הגיוון במאבקים וגם המחויבות הטוטלית של יאיר לדרך מוסרית חסרת פשרות בעניין הזה, זה משהו שאנחנו צריכים לקחת איתנו, ואני באמת רוצה מעומק הלב להודות ליאיר ולהודות לאמיר שנתן לנו את ההזדמנות לחוות את זה ולראות את זה. אני רוצה להודות לשניהם, ובכלל על ההזדמנות להיות חלק מהפאנל הזה, וגם לחברות ולחברים שלי למאבק הזה. באמת תודה רבה. תודה רבה רבה רבה. גונן, שהיית פה איתנו, שקמה.
לא נותר לי אלא להצטרף, אני חושבת, למילים, ונמשיך כולנו ביחד. תודה. אמיר, אסכל קודם. אני רוצה לחזק את הסיפה של יאיר בסרט, שבו הוא אומר לצעירים, אין לנו לוקסוס להיכנע. ואני מאמץ את זה בשתי ידיי. המאבק של רבים מאיתנו נמשך הרבה מאוד זמן, ולכן אין לנו את הלוקסוס להיכנע, אם אנחנו רוצים להבטיח פה מדינה טובה יותר, להבטיח את עתיד המדינה הזאת לנו, לילדים שלנו ולחלקנו, לנכדים. ותודה לכם, על, קודם כל לעשייה של יאיר, על הסרט, ולך על ההנחיה. תודה. אמיר, אתה רוצה לסכומים? תודה רבה. לי ניתנה הזכות להכיר את יאיר. אני לראשונה ליוויתי אותו כגברבר צעיר אחרי צבא, בשוק הכרמל הייתי מבין מספר גברברים שדואגים שלא יקרה שום דבר, והוא התקבל שם באהבה, אבל אני הייתי שם ליתר ביטחון. עברו שנים ויש לי את הזכות הגדולה להכיר אותו, אז אני מאוד מודה לו על זה שהוא התמסר ונתן והלך עם הדרך שלי, שלא תמיד ראינו את הדברים עין בעין, אבל הוא הלך עם הדרך שלי, אני מודה לו. ודבר שני, אני יכול להגיד שהדבר הראשון שהסרט הזה עשה בפועל, זה הביא לפאנל הזה, שאני חושב שהוא פאנל מאוד חשוב, שכבר השתתפו בו מאות, אבל יראו אותו עוד הרבה מאוד אנשים, ואני מאוד מקווה שהסרט הזה יביא לעוד דיונים ולעוד רתימה, עכשיו אתה נקצה? ובכך עשינו את שלנו. אוקיי, אז תודה. מה, נקטעתי? כן, דווקא ממשפט הסיום שלך התחלת לגמגם, לא אתה, כן, האינטרנט שלך. אז אני אומר, אז אני אחזור למשפט הסיום, אני אומר, הסרט הזה, הדבר הראשון שהוא עשה, זה הוא הביא לפאנל החשוב הזה להתקיים, שיראו אותו, כבר ראו אותו מאות אנשים, ויראו אותו עוד הרבה מאות אנשים דרך הפייסבוק, ואני מקווה שהסרט הזה יביא לעוד דיונים בנושאים האלה של איך לא מרימים ידיים ואיך ממשיכים להיאבק. ותודה רבה לכולכם. תודה רבה ולילה טוב. עדן. מה עם יאיר? יאיר, כן. תודה לרשת כל לאמיר הרגיל, גם על הסרט, גם על הדברים שלו כאן. תודה גדולה. תודה לך, עדן, על ה... אירוע הזה, על הדיון הזה, הוא מרגש אותי כמובן, ואני מקווה שהוא יניב לקחים, לא רק בקרב אלה שהיו שותפים כאן לדיון, אלא גם באמת בקרב מאות, אולי יותר, שיצפו בו, וישאלו את עצמם באמת, מה ניתן ללמוד מלקחי העבר כדי להניב תוצאות יותר טובות לעתיד. אנחנו במציאות מאוד קשה של הארץ שלנו, של העם שלנו, של שני העמים שחיים בארץ הזאת. אנחנו חייבים למצוא דרכים חדשות לשנות את המציאות שבה אנחנו חיים, ואנחנו לא יכולים לשקוט על השמרים, ולא רק לחשוב במושגים שהיו כבר, ואני חייב לקרוא ולאתגר את הכוחות היותר צעירים, גם באקדמיה, גם מחוץ לאקדמיה, גם בפוליטיקה, גם בארגונים החברתיים, להשקיע בדיונים האלה, במחשבות האלה של חיפושי דרך מניבים, איך אנחנו משנים במציאות הזאת את תמונת המצב שבה ישראל נתונה. ואני מודה לכם מאוד על הדיון הזה. תודה רבה,
גם לנוגה שהצטרפה עכשיו, למרות שאנחנו כבר לקראת הסוף. לא נורא, נראה את ה... טוב, ותודה, אילנה. אני רק רוצה להגיד, הפסטיבל ממשיך להתקיים עוד שבוע, יש שם הרבה סרטים מעניינים, הרבה פאנלים מעניינים. פשוט תיכנסו לאתר של... פייסבוק? כן, בפייסבוק, לא יודעת, אבל יש את זה, תיכנסו באינטרנט לפסטיבל סולידריות, תראו, יש שם תוכנית מהממת, המון סרטים, המון פאנלים, המון נושאים חשובים מאוד, אז פשוט יאללה, תתפסו טרמפ לאיזה 2, 3, 4, 10 סרטים כאלה, ותיהנו מכל רגע, הם גם יהיו אחר כך באתר, בשלב יותר מאוחר, אבל עכשיו תודה, זה... תודה, אמיר, הרגיל. תודה רבה. תודה רבה. תודה, לילה טוב. תודה רבה, היה מדהים. ביי, תודה. תודה רבה, לילה טוב.